טוב, נראה לי הקליפ מוכן. סיימת את הקליפ, מה אתה עושה בבית שלי? בבית שלנו. באחוזה ג'ונס היה נורא, חיות הרגישו שאין ברירה. כשג'ונס חזר מעבודה, חיות החזירו מלחמה. הם לא החזיקו אפילו דקה, אמרו השכנים מסביב לחווה, אך הם לא היו צריכים שום עזרה, ועודתם הייתה יותר יעילה. בפטיש ובמגל אנחנו שליטנו, הכוח בידינו, עובדים בשביל אחינו. בפטיש ובמגל שומרים עצמאותנו, כי זאת קהילתנו. 4 רגליים טוב, 2 רגליים רע, כולם ביחד מסכימים, החזירים בהחלט הכי חכמים. יש שלגון ויש נפוליאון, וכולם עובדים יחד בחיפזון. ויכוחים ומחלוקות היו המון, בין שלגון לנפוליאון על השלטון. במלחמה ניצח מנגן שלגון, מהחווה גירש אותו נפוליאון. בפטיש ובמגל אנחנו שליטנו, הכוח בידינו, עובדים בשביל אחינו. בפטיש ובמגל שומרים עצמאותנו, כי זאת קהילתנו. 4 רגליים טוב, 2 רגליים רע. עכשיו עלה נפוליאון לשלטון ופקד לעצמו כלבי ביטחון. בינתיים גבר בחווה גירעון, למרות שהחיות עבדו בשיגעון. עפים ורעבים היו כולם, חזירים לא השתינו לכיוונם. החיות לא התלוננו יותר מדי, כי ידעו שאם ג'ונס לא היה כדאי. החיות לא חשבו בהיגיון ולא ביקרו את השלטון, רק בסוף ראו את מנהיגם כל כך דומה לבני אדם. בפטיש ובמגל אנחנו שליטנו, הכוח בידינו, עובדים בשביל אחינו. בפטיש ובמגל שומרים עצמאותנו, כי זאת קהילתנו. 4 רגליים טוב, 2 רגליים עדיף.